פעימות הלב, קטעים נבחרים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. אנחנו צריכים כל הזמן לבדוק האם התפילה שלנו היא מכל הלב, שכל הרצונות שלנו מקוונים לבורא, להגיע לדבקות בו, ועל זה אנחנו מתפללים. אני רוצה לדעת מה חשוב, מהי הבקשה החשובה ביותר שצריכה לצאת ממני כלפי הבורא. לא יושבים ומחכים, אלא צריכים לבקש, לדרוש, לבכות, להתפלל על זה שיהיה לנו על מה להתפלל. זה נקרא תפילה לפני תפילה. אתה צריך להיות בסביבה שמעריכה דבקות בבורא, סביבה שיודעת לבטא את זה, ושזה בשבילה הדבר הכי יקר. אז אתה מתפעל מהחברה ומוכן לשלם על חיסרון כזה את מה שידרשו. חייבת להיות השתוקקות משלך, שאתה מחפש, מבקש, רוצה שהבורא ישלים לך, יסביר לך. אם אנחנו מבקשים מהבורא שיעזור לנו, שייתן לנו חיסרון נכון, אז כבר בזה אני מכוון את עצמי. שאלה, מהי תפילה הכרחית שתקדם אותי? רב, תפילה הכרחית זה מה שאני לא יכול להתקיים בלי זה, שאני חייב, אני בכל כוחי רוצה להתקלל במרכז העשירייה שלי ולהיות איתם בשלמות הקשר. שאלה, מה יכול לכוון את התפילה שלי, שלנו, להכרחיות ולא למותרות? רב, אנחנו מבררים את החיסרון של העשירייה ורואים שאנחנו מגיעים לקביעת החיסרון האמיתי ובודקים כמה אנחנו יכולים להעלות את החיסרון הזה שלנו ולכוון אותו לבורא. שאלה, מה עוד חסר לנו כדי שבאמת השערים ייפתחו? רב, לפתוח בבורא, שהבורא יפתור את הכל ויגלה את הכל.